Oui, alors bonjour chers amis, Shalom Lekulam, Osim Shiur Ayom al Otiot Shel Esh, Shem Shlushim Veshtaim, Eser Keneged Asfirot, Ve Esrim Veshtaim Keneged Otiot, Ve Ayom Nilmad et Haot Esrim Ve'arba. Donc on va faire le cours sur les lettres de feu, en se basant sur le livre de Taraglen aussi, et en accompagnant bien sûr de l'étude des 32 voies de la sagesse d'après le commentaire du Ravad. Alors bien sûr, nous allons étudier aujourd'hui la lettre 24 parmi les 32 lettres de feu, hein, et puis cette lettre 24, elle est en relation avec la lettre 14 dans les lettres alphabétiques de l'alphabet hébreu, puisque les 10 premières sont en relation avec les sphirotes et celles qui suivent sont en relation avec les lettres. Donc on retire 10 à 24, il reste 14, c'est égal à la 14e lettre qui représente la lettre Nun dans l'alphabet hébraïque. Et je rappelle aussi la valeur du Nun dans le tarot, hein, qui représente l'homme qui verse une urne dans une autre urne et qui verse de l'eau d'une urne à l'autre. L'urne d'en haut est en argent et l'urne d'en bas est en or. Donc voilà, donc c'est le symbole du verseau qui est représenté là. אני מזכיר שהאות נון בספר הטהרות הוא אות 14 שהוא שייך למזל דלי ומרים על התמונה איזה איש שדומה למלאך כאילו, והוא שופך מים בין שני דליים, מהדלי העליון שהוא בכד, אפשר להגיד כמו כד של כסף, והכד התחתון שהוא כד של זהב. וואלה, זה אנחנו נתחיל עכשיו. האות נקרא נש, מתחילים נון, נשמש, נשמח. Alors le nom de la lettre c'est Neshmer, ça commence aussi par un Nun, donc par la lettre Nun. Et donc nous allons analyser maintenant le 24e sentier selon le commentaire du Ravad, et on verra combien ça concorde avec d'ailleurs le livre de Taraglen sur les lettres de feu. אנחנו נתחיל עם הספר של הרב"ד, עם פירוש על הספר יצירה, איפה הוא מסביר ונותן את ההגדרות של כל נתיב ונתיב, או לנתיב 24, ונראה שאותו פירוש דומה בתמצית למה שכתוב בספר של תרגלן, אותיות של אש. אז השם של האות נקרא נס מח, ככה יקרא אותו. עכשיו נתחיל את הפירוש של הרב"ד. השכל הנתיב 24 נקרא שכל דמיוני. Le Nétiv, on commence donc le livre du Ravad, hein, le commentaire du Ravad, qui est simple, c'est le commentaire d'Imikutsar, c'est-à-dire rétréci des 32 voies de la sagesse. Alors donc le Nétiv 24 est appelé Sechel Dimioni ou intellect du Dimayon, c'est-à-dire de on pourrait dire non pas de l'illusion, mais comme les choses nous paraissent, de l'apparence, voilà. Il est appelé le Sechel de l'apparence, c'est-à-dire comme les choses nous apparaissent. Sechel Azé, של הנתיב 24, נקרא שכל דמיוני. למה? דמיון מלשון שזה
איך הדברים נראים לנו. לפעמים יש לנו אשליה, או שבאשליה רואים את הדברים, או רואים את הדברים לפי איך הם דומים ונראים לנו, אבל זה לא בדיוק. Donc c'est comment les choses nous apparaissent, et on va voir comment les choses nous apparaissent au travers précisément, par exemple, de la loi de mouvement apparent et de mouvement réel dans les astres. ואנחנו נראה את ההשפעה דווקא של השכל הדמיוני הזה, באיך הדברים נראים לנו, ואיך הם בממשי ובצורה ריאלית, יותר ריאלית, לדוגמה באסטרונומיה, איך הדברים נראים לנו, נקרא mouvement apparent, apparent movement באנגלית, ואיך הדברים הם, כאילו אנחנו רואים ששמש מסתובב מסביבנו תוך יום, ונראה לנו גם שמסתובב בחגורה של, אפשר להגיד, החגורה קוסמית של 12 מזלות, ועובר את ה-12 צורות הכוכבים שבמקביל, בתוך שנה. Alors, donc, on voit ça dans le mouvement apparent du Soleil lorsqu'il nous tourne autour en une journée, apparemment, et lorsque il paraît franchir la totalité de la ceinture zodiacale, c'est-à-dire des demeures, on pourrait dire des constellations, des 12 constellations qui vont en parallèle avec les 12 signes du zodiaque, et donc il paraît les traverser en l'espace d'un an, si on pourrait dire. Donc, il s'agit là du mouvement apparent. אז לכן, מה שנראה לנו זה נקרא איך שהדברים נראים לנו, נדמים לנו. אבל אחרי חקירה אנחנו רואים שזה איך הם נראים לנו, אבל זה לא אמת ככה. אם נראה לנו שהשמש מסתובב מסביבנו, זה מפני שהשמש הכדור הארץ מסתובב על עצמו תוך יום, אז נראה לנו שהשמש עשה סיבוב מסביבנו. המובמנט, אפשר להגיד שהתנועה הריאלית, הוודאית, האמיתית, היא שכדור הארץ מסתובב לעצמו, אבל מה שנראה לנו לפי דמיוננו, זה כאילו שמש מסתובב מסביבנו, תוך יום. ותוך שנה נראה לנו ששמש עובר את החגורה של ה-12 מזלות, אבל לפי התנועה האמיתית, זה מפני שהכדור הארץ מסתובב מסביב לשמש, לא רק מסביב עצמו, אלא מסביב לשמש, ועושה 365 תורים תוך שנה, פלוס רבע תור, כדי להגיע לסיבוב שלם, ולאותה הנקודה שהוא היה לפני 365 שנה ורבע יום. זאת אומרת שיש את העולם הדמיוני, והוא נקרא שכל. Et donc cela veut dire que parmi les sentiers de la sagesse, il existe un sentier qui s'appelle le sentier du Dimayon, c'est-à-dire le sentier de comment les choses nous apparaissent. Alors ça c'est quelque chose de fantastique parce que Hanor, quand il a transmis la tradition, il a su compiler ces choses-là et faire du mouvement apparent et des mouvements apparents du soleil la véritable, comment dire, un véritable enseignement retiré de sagesse qui nous permet de comprendre le processus de la mort et de la renaissance. ומה שאנחנו יכולים להוציא מזה,
שדווקא השכל הדמיוני הוא נתיב 24 בנתיבות עולם, והוא נחשב כמו אחד מהנתיבות. זאת אומרת, אותה השכל הדמיוני, אנחנו יודעים שזה דמיון, וצריך לדעת ולהבדיל, ומזה להוציא משהו, להוציא אינפורמציה. זה מה שהוציא חנוך כשהוא מסר המסורת של מצרים. הוא מסר את האינפורמציה ואת האנליזה על השכל הדמיוני הזה, שמכל דבר שמבחינת דמיון נראה לנו ככה, אבל באמת הוא נעשה אחרת, זה דווקא מזה אפשר להוציא אינפורמציות כדי לקבל התקדמות של הבן אדם בנפש שלו. ומזה הוא הוציא את האינפורמציות איך מהתנועה הזאת שנראה לנו, שאנחנו מדמיינים שכאילו זה ככה וזה לא ממש ככה, לא סתם אלוהים כשהוא ברא עולם עשה את זה, אלא כדי אנחנו נבין את הסוד של הפרוססוס של התקדמות הנשמה ביחס לעולם המוות. והתחייה. כל הסוד של הספרים העתיקים האלו, כמו ספרי הפירמידות וספר של אני שמצאו במצרים, מגלה הדבר הזה. מגלה שדווקא הציוויליזציה העתיקה של מצרים קיבלה מחנוך, ומחנוך ידע מה יש מעבר לאיך הדברים נראים לנו. ואז מדמיינים שזה ככה, ואפילו שזה לא ככה ממש. וצריך לדעת גם שהיה אנשי ידע שידעו את הדבר. כמו שכתוב בספרה של טוטום, או בספר של הרמס טרימג'יסטוס, ביוונית. Et donc, de cette déduction qu'a pu transmettre Hénor au travers de la tradition d'Égypte ancien, notamment tout ce qui forme le corpus des enseignements des tombes et des pyramides, et notamment le livre des morts, et notamment le livre de Ani, qui a été donc, comme je l'ai dit dans d'autres entrevues, réanalysé par Yosef, et récolté et assemblé par Yosef, sous un mode, une manière qui est très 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 kabbalistique, et donc il y a derrière cela l'enseignement et la marque de Hanor. Et là nous allons voir quelque chose d'extraordinaire au travers de la valeur numérique de ce qui s'appelle Dimayoni. ואז אנחנו נראה ונגלה סוד גדול מעבר לשם שנתון לאותו הנתיב ה-24. קודם כל 24 זה מזכיר לנו השעות של היום. בתוך שעות של היום הוא עושה גלגל שלם. המילה שכל, דמיוני, זה בעצם השורש של המילה שכלי. שכלי זה האינטלקטואלי, האינטלקט. ושכל זה מה שיכול להשיג את האינטלקט. שכלי זה גמטריה 360 כנגד מעלות העיגול. Okay? Et donc on verra que dans l'appellation de ce 24e sentier, 24 qui nous rappelle le nombre des heures du jour, hein, et donc du tour du soleil apparent autour de nous, eh bien, on comprend autour de la Terre, eh bien, on comprend qu'en fait, derrière cela, il y a une allusion, on pourrait dire, autour du cercle. Et on le verra au travers de Dimayoni, par la suite, qui suit,
Mais on va d'abord analyser Sechel Adimioni. Sechel Dimioni. Il est appelé Sechel Dimioni. Sechel Dimioni. Pourquoi Sechel? Parce que Sechel, c'est la racine d'intellect, hein, d'intellection, qui possède l'intellect, le monde Sikhli. Sikhli, c'est la marche de l'intellect. La marche de l'intellect, c'est 360. Comme le nombre des degrés du cercle, c'est une vision à 360 degrés. Maintenant, il y a un tiers de ces degrés, c'est 120. 120 qui nous rappelle aussi le nombre des permutations du nom de Elohim. Et là, c'est curieux, mais le mot d'Imayoni fait précisément 120. Alors, אנחנו ראינו ששכלי זה 360. נקרא שכל דמיוני. מוזר, 360 זה מספר המעלות של העיגול, כאילו לראות את הדברים בכל הכיוונים, כמעגל שלם, כמו גלגל שלם. אבל אנחנו לא רואים את הדברים כאלה. אין אף אחד שרואה את הדברים כאלה. אבל דמיוני נקרא השכל הזה. דמיוני גמטריה 120, סליחה. ו-120 זה חלק שליש מהעיגול. זאת אומרת, מחלקים את העיגול לשלוש זוויות של 120, 120 ו-120 מעלות. ומעניין דווקא ש-120 זה המספר הצירופים של המילה אלוהים. זאת אומרת שאותו האלוהים יש לו זוויות שונות, 120 זוויות. אבל כל ה-120 זוויות נמצאים גם כאן, גם כאן וגם כאן. ולפי שלושה עולמות, עולם השכלי, עולם הרוחני, זה שכלי, עולם הרגשי ועולם הגשמי. ויש לנו 360 מעלות. זאת אומרת שכוללים את האקשן, פעולה של האלוהות, בתוך ה-120 צירופים של שמו, שמסמנים 120 צירופים או שינויים ופעולות שהוא עושה עבור לברוא את העולמות, ואיך הוא גם נדמה לכל עם ועם, הוא נדמה לנו בתוך זה בחינה הזאת, או מידה הזאת, או מידה הזאת, וגם אפשר לראות את זה בשלוש מדרגות, אפשר להגיד, מדרגה רוחנית ושכלית, מדרגה רגשית ומדרגה גשמית. זאת אומרת, יש כל זה בתוך השכל הדמיוני. Et donc on va voir que cet aspect trimégiste, c'est pas pour rien que Hermès est appelé trimégiste, 3 fois mage, c'est pas pour rien que Totum et son nom en égyptien, on parle toujours le maître des 3 mondes, et c'est pas pour rien non plus que la Kabbale nous parle des 3 manières de voir les choses selon les 3 lettres mères qui sont la lettre de l'intellect, la lettre du Regesh, c'est-à-dire du centre commandant le Regesh, c'est-à-dire les sentiments, les sensations, et du centre commandant le Gashmi, c'est-à-dire le physique, la matière. Voilà. Et donc, on va voir que, effectivement, ces 3 fonctions sont là dans notre Sechel Dimioni. Alors, on va continuer le texte. אז אנחנו נמשיך את הטקסט, ונקרא כן מפני שהוא נותן דמות לכל הדמיונים אשר נבראו בדמיונם ראויים לצביונם. ועכשיו, למה נקרא כן? Pourquoi il est appelé ainsi? Parce que
il est celui qui représente toutes les fonctions dites fonctions apparentes, hein, que donnent les impressions qu'il a imprimées telles que les choses nous paraissent à toutes les choses apparentes qui ont un effet sur d'autres choses qui reçoivent l'impression des apparences des choses. C'est quelque chose de fantastique. C'est machou. Mais et c'est ainsi qu'ils ont été construits. Ils ont été créés. Toutes les choses ont été créées ainsi, dans leur manière de récepter l'impression du dimion. Il nous semble que c'est quelque chose d'extraordinaire. C'est quelque chose d'extraordinaire. אז עכשיו, מה שמעניין זה האות נון, ששייך לאותו הנתיב. ואות נון זה 50 בגמטריה, ואות 14 באותיות. כי אות 14 הוא מזכיר לנו דוד, הוא מזכיר לנו סוד העניין של הנחש והמשיח, הוא מזכיר לנו תמונה שהיה מצויר ונמסר בספר האסטרולוגי של חנוך, שהיה דומה בתרו המצרי הראשוני, אפשר להגיד, היה דומה אפשר להגיד דלי, היה דומה לדלי, ומחושב לדלי, ורומז איש שמעביר מים בין כד, איש שהוא לא איש פשוט, הוא איש שהגיע לדרגה של מלאך, כי הוא עלה מעל כל הדמיונות, ואז הוא מעביר את השפע, אפשר להגיד, מכד לכד, מכד שהיא בכסף לכד של זהב. וזה רומז לדלי, ou la Aidan Adli. Et donc, au travers du fameux livre d'Enoch astrologique, qui nous dépeint un petit peu la forme de l'image au travers du Noun, de ce que l'on trouvait par la suite sur le tarot, mais dans le tarot égyptien primordial, certainement, qui existait, qui était un livre secret. Et donc, cette transmission-là, qui avait été transmise, qu'on a retrouvée dans le livre d'Enoch astrologique, eh bien, permettait de comprendre la relation qu'il pouvait y avoir entre le monde du Djimion et l'individu qui représente l'homme de l'ère du Verseau, qui n'est plus un homme simple, mais un homme qui est devenu ange, quelque part, qui a développé son humanité au niveau de développer l'angélisme en lui, en s'élevant au-dessus du monde du Djimion, c'est-à-dire de l'apparence, mais en sachant bénéficier de l'enseignement du monde des apparences, car Dieu n'a pas fait le monde des apparences simplement pour rien. Aussi le Noun est-il le secret même de la lettre représentant la chute et la rédemption. Donc c'est parfait avec le Verseau, ça marche parfait avec le Verseau. La chute et la rédemption finale. La chute de l'homme fait à l'image divine et à sa ressemblance d'Mout, comme c'est marqué dans le commentaire qui est ici, car il donne, le Créateur, une forme à toute chose, une ressemblance à toute chose. Hein. Et donc, cette ressemblance-là, l'homme a été fait à la ressemblance du Créateur, qui peut adopter toutes les formes, finalement. Et donc, c'est en l'homme. Mais c'est ça, le développement de sa propre démoute. Le développement de cette moute qui, elle, réelle, la réelle, elle est au-delà des apparences et au-delà
de ce qui nous apparaît. Vous voyez? Donc ça, c'est quelque chose d'extraordinaire. Voilà. Alors la valeur numérique, comme j'ai dit, de Dimioni, qui est le nom du Sechel, le nom de l'intellect ici présent dans le 24e sentier, c'est vraiment 120. Or 120, c'est aussi un multiple de 24. Ben oui, c'est un multiple de 24. Comme 360 est aussi un multiple de 24 et de 120. Vous voyez? Et donc c'est curieux que par exemple dans le fameux carré de Salomon qui symbolise l'orientation des jours, on va trouver 15 dans tous les sens, qui est le nombre des degrés que parcourt le soleil en une heure parmi les 24 heures du jour, mais que dans l'association des 8 directions, on va trouver 120. Curieux, hein? Voilà. אז לכן, אם נתחשבים שאותו שכל נקרא שכל דמיוני ועושה בקמטריה 120, 120 שהוא מספר כפול מהשם של הנתיב, שנתיב נקרא 24, והוא גם כפול, הוא גם חלק שליש של 130, שהוא גם מספר כפול מ-24, כי בתוך 24 שעות השמש מה עושה? הוא עובר כאילו בדמיון, לפי הראייה, איך שאנחנו רואים, השמש עובר 15 מעלות, בדיוק 15 כמו שבריבוע של שלמה המלך, כל צד קוראים 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15. תמיד, למה 15? כי אותו הריבוע רומז ריבוע של סטורן, שזה ריבוע של הזמן, והזמן גורם אשליות, גורם דמיון, גורם איך שהדברים נראים לנו ואיך הם באמת, ואז אותו הריבוע נעשה אמבלמה של שלמה המלך, ויש בו בדיוק 8 קריאות, או אספה של מספרים שנותנים 15 בכל הצדדים, ויש 8 צדדים, 3 באורך, 3 ברוחב, ו3 באלכסון, ו2 באלכסון, 8 כפול 15, בדיוק 120 כנגד דמיוני. לכן אפשר להגיד שהשכל הזה הוא השכל שנותן לנו לעלות מעל הזמן. לעלות מעל הזמן ולתפוס מה שמעבר למה שאיך הדברים נראים לנו. וכל זה נקרא סוד שער ה50. מהו שער ה50? שער המוות ושער הבינה. זה שער שיש 50 שערי בינה למי שמבין, והוא עולה מעל המוות, ועובר שער המוות, ומגיע לתחייה. וגם לתחייה של הנשמה בתוך הגוף, ושל הגוף בתוך הגוף. אני מדבר על הגוף העליון. וכן, אותו דבר בדבר הזה. זאת אומרת שרואים שבדיוק יש אפשרות לעבור את הנון שערי בינה האלו, 50 שערי בינה, שהשער 50 בהפכים של הבינה, שזה הטומאה, והצד של הבינה זה הקדושה, וההפך של הבינה זה הטומאה, ושער 50 נקרא המוות. כל הסוד הזה זה יסוד שבזמן שנקרא עידן הדלי, הדלי גמטריה 49, עם הכולל 50.
אז אנחנו נגיע ממש לפתוח את הסוד של אותו השער שנקרא שער הנון, שנקרא שער הדמיון, נתיב 24 והשער הדמיון. וואלה. אני חושב שהסברנו טוב, donc on verra que ces fameux ce fameux native 24 est le native du Noun, hein, mais qu'il est relié donc aux 50 portes de l'intelligence, qui vont en parallèle avec les 50 portes de la sainteté, et les 50 portes de l'impureté, qui vont en parallèle avec les 50 portes de la... comment dirais-je, de l'impureté, qui vont en parallèle avec les 50 portes de l'impureté, donc qui mènent à la dernière porte qui est la mort, et donc du mal. Et donc, en fait, on va trouver le noun dans deux mots, hein, dans un mot qui est Roshen, avec un noun final, et dans un mot qui est Nachash, avec un noun qui commence. Alors, le Nachash et le Roshen, ce sont exactement les mêmes lettres. Le Roshen Mishpat, c'est le fameux pectoral que le prêtre avait, et donc où il y avait l'Urim Vetumim, hein, et le Nachash, c'est celui qui a fait symboliquement tomber la création, et dans lequel il y avait aussi la Neshama de David qui va réparer cette création qui est tombée par le biais du Nachash, puisque David était emprisonné là-bas, dans ce Nachash Akadmoni. Et donc on va voir que derrière cette chose-là, il y a un grand secret, puisque c'est le secret de la mort, de la résurrection, et de ce que le Mashiach doit apporter. Mashiach Gamatria Nachash, Gamatria Roshen. Hein, Roshen, c'est donc je rappelle, le pectoral du prêtre. Hein, et effectivement, c'est vrai que les 12 signes astrologiques qui sont symbolisés par les 12 pierres qu'il y avait sur le Roshen représentent aussi 24 heures du temps, du jour, puisque chaque signe est divisé en deux parties, la partie de la lune montante et la partie de la lune descendante. Et donc on a 24 stations qui sont les 24 stations de ce qu'on appelle des 24 juges du tribunal spirituel d'en haut, et donc et même du tribunal inférieur. Donc on sait que ce tribunal existe aussi sous trois fonctions, trois niveaux. Un niveau matériel, un niveau du Regesh et un niveau de l'esprit. וכדי לסיים את זה, אז אנחנו נגיד שאותו ה-24 נתיב כנגד השעות של היום, מחלק את ה-12 מזלות לשתי חצאים, שזה החצי הראשון רומז את החצי שהלבנה היא גודלת עד להיות מלאה, והחצי השני הוא רומז את הלבנה שיורדת באור ועד שלא נשאר אור בכלל. זאת אומרת, זה כמו 24 תחנות בתוך ה-12 מזלות, שהם רומזים אותם התחנות ל-24 דיינים של הקרמה של האדם, דיינים של הבית דין, שכל אחד הוא דיין של בית דין שלם, שזה בית דין של כל חצי מזל, אפשר להגיד, וכל שעה ושעה, כל מה שאנחנו עושים, והכל רשום והכל מחושב למעלה. זה הסוד הגדול של הנתיב ה-24, ששייך גם למשיח וגם לנחש וגם לחושן. משיח זה אותו גמטריה של נחש, ולא סתם, כי נשמה של דוד היא ירדה בתוך הנחש, והנחש הייתה כמו בכלא בתוך הנחש זמנים רבות, ואחר כך נגלה, וכשהיא נגלה זה הסוד של ההתפתחות החושן של העולם, כי התיקון שייך לחושן, שזה רומז לאורים ותומים, והסוד שאותיות שמדברות ומגלות כל האורות שיש בכל דבר. Voilà.
c'est עכשיו כדי לסיים את זה, נגיד את ה... חשבתי, שכחתי להגיד, ששכל דמיוני בגימטריה זה תלי. זה תלי, למה זה תלי? זה תלי בגלל שבצד הוא רומז על תלי, הוא רומז מה שנקרא בספר יצירה הדרקון, כאילו, הכללי, שהוא יושב בנהר דינור ומקיף את כל הגלקסיה של ה-12 מזלות, בכל גלקסיה וגלקסיה. והוא מוליד את הסלמנדרים, וסלמנדרים זה, עם הדם של הסלמנדרות, הצדיקים יכולים לעלות מגלקסיה לגלקסיה, לעבור מעולם לעולם. כך, זה רשום בספרי מרכבה. Et donc, je dirais pour terminer que les justes doivent s'enduire de sang de la salamandre. Et d'où naissent ces salamandres? Elles naissent de ce qu'on appellerait le dragon qui entoure toute la galaxie, qui siège dans le fleuve de feu. Et donc, le fleuve de feu représente le halo qui entoure la galaxie, qui entoure notre galaxie et toutes les galaxies existantes. Et comme les disent les livres de Merkaba, les tzadikim devront monter dans les hauteurs célestes et arriver jusqu'au fleuve de feu, se tremper dans le fleuve de feu. Et le fleuve de feu n'est ni plus ni moins que ce qui est appelé le halo galactique qui entoure chaque galaxie. Voilà. Eh bien, on va dire maintenant le mantra qui est relié à cette lettre qui est Oh, regarde, excusez-moi, je n'ai pas traduit en hébreu. Pardonnez-moi, je n'ai pas traduit en hébreu, donc תסלחו לי, לא תרגמתי בעברית, אנחנו נעבור עכשיו לקריאת המנטרה של אותו האות של אש, שנקרא נשמה, là, neshme, mlachon neshama, neshama c'est bina, bina c'est 50 portes, donc c'est logique, hein. Et ça commence par noun, comme la lettre noun. Alors, עכשיו אנחנו נעבור למנטרות. במנטרה אני יכול להגיד גם שהמנטרה של האות נשמה, alors נשמה זה נכון, אם כותבים את זה בעברית זה נשמה, נשמה זה מזכיר לי בינה, בינה זה מזכיר לי 50 שערי בינה, ונשמה גם נתחיל עם נון, אז מבינים שזה נון של שערי בינה שנחשב מחובר עם מה שנקרא הנתיב ה-24 הוא שכל דמיוני, הוא שכל דמיוני. וגם אז נעבור למנטרה ונגיד את זה קודם כל כמו שזה כתוב ואחר כך בדרשה לפונמים העמוקים יותר. טבע קוריס נס עכשיו אני הולך להגיד את זה בפונטיקה, ובפונטיקה גם עם האחר. מען טבע קור יש נשמה נשמה
Neshama Nishma. Voilà, je terminerai en disant Shema Israël Adonai Eloheinu Adonai Echad. Baruch Shem Kevod Malchuto Leolem Vaed, dans lequel il y a bien évidemment 49 lettres, plus le collal est égal à 50 lettres, 50 en tout. Voilà, avec le collal ça fait 50. Et Gager 49, c'est aussi le nombre des tribus d'Israël, nous rappelant les 12 signes qui sont traversés en 24 heures, comme le numéro du Nétiv, et les 360 degrés qui sont faits dans le monde du Sirli, et bien évidemment, les 3 fois 120 Elohim qui sont reliés, une permutation de Elohim qui sont reliés à tout le cercle en Yodin, en Hein et en Elfin. À très bientôt, chers amis, que Dieu vous bénisse et que Dieu apporte la lumière dans le monde. Amen, Kenihi Ratson. Kol Tov.